שלום לכולם, כאן מגנו מבעלי קהילת הפרלמנטום, ואני שמח להכריז על המפגש של הפרלמנטום יחד איתכם. שימו לב שאני מבקש לראות את הסרטון הזה עד הסוף בשביל להימנע משאלות מיותרות, תודה. אז כמו שסיפרתי לכם מקודם, בפרלמפגש תוכלו להיפגש עם חברי הפרלמנטום שיגיעו, להצטלם איתם, לשאול אותם שאלות ובכללי ליהנות מיום כיפי ביחד. בנוסף, לראשונה בפרלמנטום אנו נמכור חולצות וצמידים עם עיצובים בלעדיים של הקהילה. חולצות ימכרו רק בהזמנה מראש, וצמידים ימכרו במפגש וגם בהזמנה מראש. אבל, המזמינים מראש יקבלו הנחה של 20% עבור כל צמיד. כמובן, קישור לאתר המכירה בתיאור הסרטון. עכשיו, אתם בטח שואלים את עצמכם, מתי ואיפה הפרלמפגש הולך להיות? אז המפגש הולך להתקיים ביום שלישי בתאריך ה-25.9.2018, החל מהשעה 12 בצהריים ועד השעה 2, בפארק הירקון ליד תחנת הרכבת, תל אביב האוניברסיטה. אם אתם לא בטוחים איך להגיע, צירפנו לכם מפה באתר שהזכרתי מקודם, על מנת שתוכלו לדייק בהגעה למקום. אם יש לכם עוד שאלות, אתם מוזמנים לשאול אותם בתגובות לסרטון למטה, ואנחנו נתראה בפעם הבאה. להתראות.